הנפלאה הזו של ברזיל, שרונלדו מכוון היטב לפינה, ובפעם השנייה אוליברסן נכנע, ברזיל בדרך לנסיעה חמישית בגביע העולם. פעמיים רונלדו, פעמיים אוליברסן נכנע, ברזיל 2, גרמניה 0, כדי שוב המעלה, סלרטון עם המסירה, פתיחת הרגליים של ריבאלדו ורונלדו, כדור מדויק להפקיע, ליד העמוד, וכאן נכנע. ובעצם החידוק של הגרמנים ובסדר לחידוק בין מרכז המגרש, שוב ירימית כרננו, יש הרבה דילות, הרבילאים יכולים לצאת קדימה.